חגית, רציתי לשאול אותך, כמה שנים את אצל וירג'יני? אני מעל 20 שנה אצל וירג'יני, לא רק אני, גם הבנות שלי היו, הבת האמצעית, הקטנטנה שלי גם כן אצלה, ואנחנו מאוד אוהבים להגיע לווירג'יני, על הטיפול שלה, על ההתמדה שהיא... מדהים. מה גורם לך להגיע אליה במשך כל כך הרבה שנים? קודם כל וירג'יני אדם מאוד נעים וחביב, שתמיד יודעת להתאים לך את הדברים. את עושה טיפולים, אז זה לא משהו שבהכרח את עושה את זה כי מכריחים אותך, לא, אלא מסבירים לך. התופעה הזאת להיעלם, הדבר הזה יכול לעזור לך, הטיפול הזה מתאים לאור וכולי. אני לא עוברת לא הזרקות ולא שום דבר, אני די טבעית ורק עם הקרמים והטיפולים של וירג'יני. ובת כמה את? אני בת 63. וואו, את נראית מדהים, מדהים. הבנתי שאת מתמודדת עם אדמומיות בעור, עם קופרוז. קופרוז. כן, יש לי קופרוז. הקופרוז הוא מגיל מאוד מאוד קטן, שזה אומר אדמומיות בלחיים. וכשאני יוצאת לשמש, או אני אגע כרגע בפנים, הם יקבלו מיד צבע אדום. ואני בגלל זה גם לא כל כך עושה טיפולים אחרים, כי בעצם קרמים מסוימים יכולים לגרום לי לאדמומיות. אז מה שמותאם לי פה הם דברים שהם נוסו ואני יודעת שהם טובים לי. אם יש משהו שפחות טוב אז אני אומרת לווירג'יני מיד, אבל בדרך כלל כל מה שעברתי פה עם הטיפולים, עם הקרמים, הכל מותאם ואין לי את הקופרוז בכללי. אני בסך הכל די רגועה עם הנושא הזה של הקופרוז. אז את ממש רואה שינוי בעקבות השימוש במוצר? כן, המוצרים עוזרים, הטיפולים עוזרים, יש כל מיני טיפולים כאלה ואחרים שאני עושה, פילינגים בחורף וכולי, ואז זה באמת עוזר לעור גם להשתקם יותר מהר ולהיות בריא, רענן, מבריק. אני בבוקר כמובן עושה את הטיפולים שווירג'יני אמרה, ובערב, ואני עושה את כל מה שצריך, ואז לכן אני גם מרגישה טוב עם זה. מדהים, תודה רבה. תודה לך.